טוב, אז אנחנו מתחילים. אז אנחנו רוצים להודות דבר ראשון לנותני החסות של השיעור הערב, אז תודה רבה לדוד ועינת ברסלה, שמקדישים את השיעור לרפואתם השלמה של אריה בן אליזה, חבר אהוב ויקר, ולרפואתה השלמה של הסבתא, יפה בת חנה האהובה, שיהיה רפואה שלמה בעזרת השם. ותודה רבה למוריאל ונתן ותין היקרים, לעילוי נשמת הדודה של מוריאל, ז'רמן זעירה וזרט, אני מקווה שאני מעיית את השם נכון, בת שרה ובנימין רנסיה, שהיום יום ה-30 לפטירתה. והציטוט שמופיע לפניכם בכותרת של השיעור היום, זה ציטוט מבעל התניא, האדמו"ר הזקן, רב שניאור זלמן מילדי, בפרק השני של הספר הגדול והחשוב, התניא, ושם הוא מצטט, והוא כותב, בעצם משפט המפתח אולי של הספר, שבעזרת השם, עם הזמן בשיעור אני מקווה שננסה קצת להיכנס אליו ולהעמיק בו, ונפש השנית בישראל היא חלק אלוקה ממעל ממש. יש בנפש של האדם ישראל ממש חלק אלוקי, אבל כמו שאומר בעל התניא, ממש, או בוא נגיד את זה כמו שצריך, ממש. ממש ממש יש שם איזה משהו בפנים שהוא חלק אלוקי, אנחנו ננסה לברר את זה דרך פרשת השבוע שלנו, פרשת בשלח. אני כבר נכנס ישר למקורות, ופרשת בשלח, טוב, אנחנו יוצאים ממצרים, והיא בשלח פרו את העם, ולא נחם אלוקים דרך ארץ פלישתים, ופרשת בשלח מלאה בנושאים סיפור עודף סיפור, אנחנו יוצאים ממצרים, ואז אנחנו מגיעים אל הים, וסגר עליהם המדבר, ופרו רודף אחריהם, והיא כבדה בפרו ובכל חילו, ועם ישראל עובר בים סוף, והמצרים טובעים, וירא ישראל את מצרים מת על שפת הים, אני עובר על זה מהר כי כולנו מכירים, שירת משה, שירת הים, אז ישיר משה ובני ישראל, שירת מרים הנביאה, תכף ישר אחר כך עם ישראל מגיע למרה ולא היה שם מים לעדה, בסדר, הם מתלוננים ויש שם את המתקת המים המפורסמת, אנחנו ממשיכים ומתקדמים עוד קצת ומגיעים לפרשה המופלאה של פרשת המן ופרשת הסלב, ומצוות השבת, הלחם היומיים שיורד ביום השישי, כולנו באמת מכירים את הסיפור, וסוף פרשת בשלח פוגשת אותנו בשני סיפורים אחרונים, כאשר הסיפור הלפני האחרון, שוב פעם חסרים מים, ויצמא שם העם למים, אנחנו בעזרת השם נראה את זה עוד מעט, ובסוף הסיפור, סוף הפרשה, חותמת הפרשה, הסיפור המפורסם של עמלק. אז אני קורא את זה בפנים, ברשותכם, המקום מופיע לפניכם, אני קורא בפסקה השנייה, ויבוא עמלק, כמובן שאנחנו עוד נחזור לתחילת הפרשה, לסיפור שבא לפניו, אבל כרגע רק כשנזכר, ויבוא עמלק וילחם עם ישראל ברפידים, והסיפור של יהושע בן נון, ויאמר משה אל יהושע, ננסה גם לברר היום למה דווקא יהושע נבחר לביצוע המשימה, ויאמר משה אל יהושע, בחר לנו אנשים וצא הילחם בעמלק. מחר, אנוכי ניצב על ראש הגבעה, ומטה האלוהים בידי. שימו לב, המלחמה היא לא עכשיו, היא תהיה מחר, אני אעלה מחר אל ראש הגבעה, עם המטה המפורסם, שעכשיו אנחנו סיימנו את יציאת מצרים, וכל יציאת מצרים ליווה אותנו המטה הזה של משה רבנו, מי המפגש הראשון של משה אצל פרעו, ויעש יהושע כאשר אמר לו משה להילחם בעמלק, ומשה, אהרון וחור עלו ראש הגבעה. אז הסיפור המפורסם, ושאלת הגמרא המפורסמת, והיה כאשר ירים משה ידו וגבר ישראל, וכאשר יניח ידו וגבר עמלק, קשה לי לקרוא את הסיפור בלי לעשות פנטומימה, וידי משה כבדים, ויקחו אבן וישימו תחתיו וישב עליה, כאילו על פניו נראה איזה בעיה טכנית, הידיים כבדות, ומישהו צריך לתמוך, וכמובן שהכוונה היא פה הרבה יותר עמוקה, גם את זה ננסה לברר בעזרת השם. ואהרון וחור תמכו בידיו, בסדר, אהרון אחיו של משה, חור אחיינו של משה, מזה אחד ומזה אחד, ויהי ידיו אמונה. איזה ביטוי מופלא. הידיים הם אמונה, עד בוא השמש. כדי להבין את הפסוק הזה בפשט, עוד בלי להיכנס בכלל, אז באמת חזל במסכת ראש השנה, שואלים אותנו את השאלה המפורסמת, וכי ידיו של משה עושות מלחמה או שוברות מלחמה, באמת, הידיים הזה קסם, כשהוא מרים אנחנו מנצחים, כשהוא מוריד אנחנו מפסידים, והגמרא מסבירה בעצם מה פירוש ויהי ידיו אמונה, אלא לומר לך, כל זמן שישראל מסתכלים ומשעבדים ליבם לאביהם שבשמיים, היו מתגברים. בסדר? כלומר, הידיים הם בעצם איזושהי תזכורת, איזשהו תהליך
חינוכי אמוני שמשה מנסה להעביר לעם מהגבעה, הם מסתכלים עליו ומזכרים בקדוש ברוך הוא, איך אנחנו אומרים בהגדה של פסח, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם, או אז הם מתמלאים באמונה ויוצאים עם מוטיבציה גבוהה מאוד אל שדה הקרב. זה פירוש הפשט של ויהי ידיו אמונה עד בוא השמש. והתורה מתארת, ויחלוש יהושע את עמלק ואת עמו לפי חרב. תוצאות הקרב, כביכול, ניצחון, אולי לא נגיד ניצחון מוחץ, כי זה רק החלשת עמלק, והנה מגיע הציווי שפתאום מראה לנו שהסיפור הזה הוא באמת סיפור קריטי. יש פה איזה סיפור שצריך ללמוד שילווה אותנו כל החיים, כי באמת על פניו, אם אני קורא רק את ה4-5 פסוקים שקראתי הרגע, מה אני אגיד לכם, זה לא פעם ראשונה, ולצערי זה גם לא פעם אחרונה, שאנחנו נראה בתנך שאיזשהו עם מנסה להילחם בישראל. נו, unfortunately, לצערנו הרב, אנחנו כבר, יש לנו איזו תרגולת מסוימת בדבר הזה, עד דורנו עם. אבל אצל המלאק, הסיפור מקבל משנה תוקף, ואנחנו רואים את זה ישר בציווי האלוקי הבא. יאמר השם אל משה, כתוב זאת זיכרון בספר, ושים באוזני יהושע, כי מחו אמחה את זכר עמלק מתחת השמיים. והתורה מתארת, ויבן משה מזבח, ויקרא שמו השם ניסי, ויומר, פסוק מפורסם, אבל לא בהכרח קל להבנה, כי יד על כסייה מלחמה להשם בעמלק, מדור דור. חז"ל יגידו לנו שיש פה שתי מילים חסרות, גם במקום כיסא כתוב כס, וגם פתאום יוד קי וו קי, השם המלא המפורש כתוב רק יוד והי. וחז"ל מלמדים אותנו שאין כיסאו של הקדוש ברוך הוא שלם, ואין שמו שלם, עד שימחה זרעו של עמלק. אני רוצה קצת לנסות לברר מה הנקודה פה, למה הסיפור פה הוא כל כך כל כך משמעותי דווקא במלחמה הזאת מול עמלק, מה מנסה עמלק, מה רוצה עמלק, מה התופעה הזאת שנקראת עמלק, ובשביל להבין את זה, אני כמובן רוצה לקפוץ רגע אחד למצווה הזאת של זכירת מחיית עמלק, שאנחנו קוראים כל שבת לפני פורים, לומדי הדף היומי, דיברו על זה היום בדף, אנחנו עכשיו בדיוק בדף היומי עסוקים בארבעת הפרשיות שקוראים בחודש אדר, השנה אדר השני, ודובר שם באמת על מצוות זכירת מחיית עמלק בשבת שלפני פורים. כולנו מכירים את זה, הגבאי מכריז שכולם צריכים לשמוע, ואם ניכנס רגע לפסוקים שמופיעים בספר דברים, בפרשת כי תצא, אולי משם ננסה לדלות ולברר קצת למה הסיפור הזה של עמלק הוא כל כך משמעותי וקריטי, עד שאין כיסאו של הקדוש ברוך הוא שלם ואין שמו שלם, עד שימחה זרעו של עמלק. אז אני קופץ באמת למקור השני, ועוד נחזור למקור הראשון בעזרת השם. וראשית אני מבקש שתסתכלו בצורה באמת יפהפייה, דרך אגב זה מאפיין את כל ספר דברים, לא רק את סיפור עמלק. משה רבנו בתחילת ספר דברים, בראש חודש שבט, עומד שם בערבות מואב ופותח ומדבר אל כל ישראל. כלומר מצד אחד באמת, תחשבו על המעמד, עם ישראל במשך יותר מחודש ימים שומע את דברי הסיכום של המנהיג הגדול, אבל הדבר היפה כל כך בספר דברים, שפעמים רבות הספר פונה אל היחיד, אליי, אלייך, אליך, תסתכלו עד כמה זה בא לידי ביטוי, לדוגמה במקור שלפנינו. זכור, שוב כבר פנייה בלשון יחיד, לא זכרו, זכור את אשר עשה לך המלאק. יש פה משהו לחלוטין פרסונלי. יש פה משהו אישי. לי עמלק עשה משהו. וזה לא שהתורה לא יודעת לדבר בלשון רבים. הנה, בדרך בצאתכם ממצרים. כשאתם יצאתם ממצרים, עמלק פגע בך, אישית. אשר קרחה בדרך, ויזנב בך כל הנחשלים אחריך. שוב אני אומר, זה מאפיין את כל ספר דברים. זכור אל תשכח את אשר עשה השם אלוקיך למרים, כי תבוא בקמת רעיך. הפסוקים מדברים בספר דברים בלשון יחיד ואל כל ישראל. אבל באמת בפרשת עמלק שמופיעה לפנינו, יש פה מצווה שחוזרת על עצמה ומודגשת, וכמו שהזכרתי הרגע, זה מופיע רק עוד פעם אחת, זכור ואל תשכח. וזה חידוד
חשוב מאוד של משהו שכנראה המלאק הסתבך איתי או שאני הסתבכתי איתו, ואני מנסה לברר על מה מדובר. ונקרא ביחד ככה את הפסוקים עם רשי, כדי שרשי יסביר לנו על מה מדובר, אשר קרחה בדרך ויזנב בך כל הנחשלים, נחשלים מלשון אלה שמסתרחים מאחור, אומר רשי חסרי כוח, אותם עייפים, תחשבו, אנחנו עם שרידי חרב, שארית פליטה. חז"ל מלמדים אותנו שחמושים עלו בני ישראל ממצרים, בוא נגיד שבמקרה הטוב על פי דעת חז"ל, 20% יצאנו ממצרים, 80% מהעם שלנו נשאר בשיעבוד שמה, בגלות במצרים. ממש שארית של פליטה יוצאת, עוברת בקושי כבר את הים, רוצה להתקדם ודי, סוף סוף רואים את מצרים מת על שפת הים, והנה בא המלאק ובאכזריות לשם שמיים, מה שנקרא במרכאות, בא ופוגע בחלשים. אני אגיד איזו הערה שהיא לא כל כך קשורה אלינו היום, לא נדבר על זה כל כך, אבל פרעה נלחם בעם ישראל כי הוא מפחד מעם ישראל. ככה מופיע בתחילת פרשת שמות. והיה כי תקרנה מלחמה ונוסף גם הוא על שוננו. עם בני ישראל רב ועצום ממנו. אני מפחד שעוד רגע מבחינה דמוגרפית הם הולכים לכבוש אותי. אני לא מצדיק את פרעה, אבל אני מבין את הפחד שיש לו מעם ישראל. אני יכול להתווכח, אבל אני מבין. פרעה מנסה לפגוע בעם ישראל כי הוא לתפיסתו מבין שעם ישראל זה סכנה קיומית עבורו. כי עם ישראל חזק ממנו, ככה הוא אומר לפחות. המלאק פוגע בעם ישראל לא כי הם חזקים. המלאק פוגע בעם ישראל כי הם חלשים. הכי קל, הכי אכזרי. ויזנב בך כל הנחשלים אחריך, תראו את הביטוי של התורה, ואתה עייף ויגע. רשי אומר עייף בצמה, אנחנו נראה מה היה שם. הזכרנו שהסיפור לפני המלאק זה עוד פעם צמאון למים, שנאמר ויצמא שם העם למים, וכתיב אחריו ויבוא המלאק ויגע בדרך, הדרך קשה, ילדים, קטנים, זקנים, עם שלם עכשיו הולך במדבר, יש יגיעה מהדרך. והתורה אומרת שוב, ונקרא את כל הפסוק ביחד, ויזנב בך כל הנחשלים אחריך ואתה, עייף ויגע ולא ירא אלוהים. ומי שקורא את זה ככה בבת אחת, זה נשמע כאילו עם ישראל הוא עייף, הוא יגיע, והוא לא ירא אלוהים. ולכן רשי במקום ישר מזדעק ואומר, רגע, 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 לא, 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 ולא ירא אלוהים, זה מוסב על עמלק. אבן עזרא, אם תרצו, גם מסביר מבחינה גרמטית, מבחינה דקדוקית, למה זה נכון, כי אם זה היה פונה לעם ישראל, אומר אבן עזרא, היה צריך להיות כתוב, ולא ירא אלוהים, בשווה, מתחת ליוד. אבל ירא זה משהו כבר שהוא כבר מקדמה דנה, זה איזה סיפור מתמשך של איזה אומה שאין לה יראת אלוהים, ואולי פה התורה מנסה לגלות לנו מה הסיפור של המלאק. כי אני חייב לשאול שאלה. כשכתוב פה ולא ירא אלוהים, ואתם מדברים על המלאק, קיבלתי, חייב לשאול. רגע, ורב סנחריב, הוא כן ירא אלוקים? ומורינו ורבינו פרעה שליטה, הוא ירא אלוהים? אני מאמין שאף אחד מהם לא יראה אלוהים. מה בדיוק המאפיין הזה שנקרא ולא ירא אלוהים, ואנחנו ננסה לברר את זה. כי אולי פה באמת נקודה ותמונה, נקודת השורש של הסיפור הזה של המלאק. ותראו איך התורה מתארת, והיה בהניח השם אלוקיך לך מכל אויביך מסביב, בארץ אשר השם אלוקיך נותן לך נחלה לרשתה, אתה כבר תגיע לנחלה, כבר יהיה, הקדוש ברוך הוא יניח לך מכל אויביך, אבל אל תשכח, תנחה את זכר המלאק מתחת השמיים, לא תשכח. זכור, ולא תשכח, וכמה זה חוזר על עצמו. ויש כאלה שנוהגים להגיד את זה כל יום, כחלק מהשש זכירות, לפי מנהג אחד, 10 זכירות. מה שמעניין דרך אגב, שהמצווה הזאת שמופיעה לפנינו, אצל מוני המצוות, תסתכלו ספר החינוך, היא כוללת בתוכה 3 מצוות שונות. מצווה תפריש ג', מצווה תפריש ה', ומצווה תפריש ד', בכוונה קפצתי. שתי המצוות שמופיעות במקור ראשונות, האחת היא מצוות עשה, מצווה לזכור מה שעשה המלאק לישראל בצאתם ממצרים. המצווה תפריש ה' היא הלא תעשה של אותה מצווה,
שלא נשכח. אינו דומה זכור ללא תשכח. אינו דומה, מה ההבדל? אז ספר החינוך, מונה המצוות הגדול, מסביר לנו שלא נשכח מעשה עמלק שעשה עם אבותינו בצאתם ממצרים, וכתוב בספרי זכור בפה, כלומר תאמר את זה, תספר את הסיפור, לא תשכח בלב. זה כבר איזשהו תהליך פנימי שאתה צריך לעבור עם עצמך. והמצווה התפריש דלד היא פיזית. מצווה להחריד זרו של עמלק. אבל כבר אני רוצה להראות פה את ספר המנחת חינוך, שהוא הנושא כלים של ספר החינוך, ואומר ישר על פי כל הפוסקים, והעידנה, והיום בימינו אנו, אין לנו מצווים בזה. אין לנו מצווה להחריד זרו של עמלק, כי אנחנו לא יודעים מי זה עמלק. כי כבר עלה סנחריב ובלבל את העולם, וכל דה פריש מירו בפריש, זה איזשהו כלל הלכתי שאני לא יכול היום לבוא ולהגיד, זה עמלקי, חלילה וחס. אני יודע שיש איזה ספורט כזה, לאומי, על כל אחד שלא בדיוק מיישר איתך קו להגיד עמלקי, חס וחלילה. אין לנו היום את מצוות הכרתת זרעו של עמלק. אז נשארנו עם שתי מצוות. שתי מצוות מאוד רלוונטיות להיום. זכור ואל תשכח. אני אגיד את האמת. אני לא כל כך זוכר מה עשה לי עמלק. זה היה לפני המון המון שנים. אז מה אני זוכר? מה לא לשכוח? ואיך משה מדבר, ואני ממש מרגיש שהוא פונה אליי אישית, זכור את אשר עשה לך. אז באמת, אני רוצה לנסות לברר, מה פירוש שעמלק הוא לא ירא אלוהים? ולמה לזכור את עמלק ולא לשכוח, וכמו שספר החינוך הסביר לנו הרגע, לא לשכוח, הכוונה היא בלב, יש פה איזה משהו שנכון ורלוונטי ואקטואלי לעכשיו, להיום. עכשיו אני צריך לא לשכוח מה עמלק מנסה לעשות לי ברגעים אלו ממש. ועם זה אני מתמודד. ואיך התורה תגיד בפרשת בשלח? מלחמה להשם בעמלק מדור דור. זה נכון אז, זה נכון לפני 500 שנה, זה נכון עכשיו, תשפ"ב, זה נכון עכשיו לגמרי, זה מדור דור. מה זה החוסר יראת אלוקים, שהמלאק כמעט מצליח לפמפם בתוך כל אחד ואחד מאיתנו, ועם זה אנחנו צריכים להתמודד, ביום יום. כדי להבין את זה, אני באמת רוצה עכשיו לפנות לתחילת הסיפור. אני רוצה לפנות לסיפור שקודם לביאת עמלק, כי רש"י ישר אומר לנו בשם חז"ל, זה לא סתם שהגיע עמלק. משהו קרה בעם ישראל, ועמלק הופיע. הרעיון, התזה, הפילוסופיה, אם תרצו, של העמלקיות, הלא לראות את אלוהים, פתאום חלחל בעם ישראל, והנה הופיע עמלק. כלפי מה הדברים אמורים? אז בואו נראה. התורה מספרת לנו באמת, אחרי שכל מה שחזרתי על פרשת בשלח, שכבר פעם אחת חסרו לנו מים, פעמיים האמת היא בפרשת בשלח, עוד לפני הסיפור שנקרא עכשיו, פעם אחת במי מרה, ופעם שנייה באילימה, יש להם 12 עינות מים ו-70 תמרים, ופעם שלישית בפרשת בשלח, שימו לב, ויסעו כל הדת בני ישראל ממדבר סין למסעיהם על פי השם, ויחנו ברפידים, ואין מים לשתותם, אין מים. וירא העם ממשה, ויאמרו תנו לנו מים ונשתה. ויאמר להם משה, מה תריבוני עמדי, מה תנסון את השם, ותראו איך משה מחלק את זה בצורה מאוד ברורה, א' כל אתם רבים איתי, וב' המריבה שלכם איתי זה ניסיון לקדוש ברוך הוא, אתם מנסים את השם? טוב, ואז משה צועק אל השם, והוא אומר מה אעשה לעם הזה, עוד מעט הוסקלוני, דילגתי קצת על הפסוקים, והקדוש ברוך הוא נותן לו תשובה ואומר לו, ויאמר השם אל משה, עבור לפני העם וקח איתך מזקני ישראל, ומתך שריקית בו את היאור כך בידך והלכת, מה שנקרא משה, יש לו פקל קבוע המתה, הנני עומד לפניך שם על הצור בחורה, והקיטה בצור ויצאו ממנו מים ושתה העם, ויעש כן משה לעיני זקני ישראל. דרך אגב, סתם, כי הערת אגב, תזכרו את הסיפור הזה, שכבר הקדוש ברוך הוא אומר למשה לקחת מתה ולהקות, וככה יצאו מים. אני מזכיר את זה כי כשנגיע לפרשת חוקת וכולנו נגיד שמשה עיקה ולא דיבר, למשה יש ניסיון חיים מוצלח דווקא מלהקות על פי ציווי השם.
והוא מכה עם המטה ויוצאים מים, אבל משה לא עוזב את המקום לפני שהוא תולה שלט, ושם את זה בווייז. שם המקום מכאן ואילך הוא, ויקרא שם המקום מסע ומריבה. ושוב, כי היו פה שני דברים. א', רבתם איתי, לכן קוראים למקום מריבה. וב', ניסיתם את השם, לכן קוראים למקום מסע. והתורה מסבירה. ויקרא שם המקום מסע ומריבה. על ריב בני ישראל, א', ועל נסותם את השם למור. ומה הניסיון? היש השם בקרבנו עם עין. טוב, תנסו רגע להבין מה כתוב בו. מה הניסיון? מה מנסה עם ישראל את הקדוש ברוך הוא? אתה איתנו או לא איתנו? איך שואל הנציב? תגידו, אתם נורמלים? אתם רציניים? היש השם בקרבנו, שואל הנציב מוולוז'ין, הדבר פלא. איך נסתפקו? מה בכלל הספק? אחרי רועם עמוד אש וענן, ועוד הרבה ניסים, דקולה אלמה ידי דלא אביד אלא קודשא בריחו. אני בכלל לא מבין, אומר הנציב. תגיד את זה, אני יודע מה, במגילת אסתר, לא מופיע שם השם. באמת, אם יש פרשה שאין מה לדבר, זה פרשת בשלח. מה אתה רוצה? קריאת ים סוף, לא מספיק לך לראות היש השם בקרבנו עם מים. המן שיורד כל יום. מה, זה קורה כל יום עכשיו? זה שביום שישי זה יורד פעמיים ובשבת לא. לא מספיק כלי לדעת היש השם בקרבנו עם מים? לא יודע מה איתכם, אבל לי לא יצא להקות על, עם מטה על סלע ושיצאו מים. זה גם לא מספיק. מה, אתם באמת שואלים, היש השם בקרבנו עם עין? אתם רציניים? מה שנקרא בעברית מודרנית. שואל הנציב מוולוז'ין, הדבר פלא. איך נסתפקו אחרי רועם עמוד אש וענן ועוד הרבה ניסים? דקולי אלמה ידי, הרי כולם יודעים דלא עביד אל הקודש הבריחו. כולם יודעים שהקדוש ברוך הוא עשה את כל הניסים האלה בפרשת בשלח. לא נדבר על פרשת בו, ועירה, עשרת המכות, עזבו, שכחנו. מה, אתם באמת שואלים? וחוץ מזה, וגם כתיב בפרשה שלנו, ויאמינו בהשם. כתוב שם ישראל מאמין בהשם. אז מה פירוש שיש השם בקרבנו עם עין? ואז תכף ומיד אחרי השאלה הזאת, שזה הניסיון שעם ישראל מנסה את הקדוש ברוך הוא, ואני רוצה לנסות להבין מה פירוש השאלה, כי ודאי השאלה היא לא, יש אלוהים? ברור שלא. כי לאף אחד אין ספק שהתשובה היא כן. אבל ישר אחר כך ויבוא עמלק, ורש"י נותן משל נפלא. אומר רש"י, לא סתם פתאום הופיע עמלק. שמח פרשה זו למקרא זה. פרשת עמלק מביאה ישר אחרי השאלה המהדהדת הזאת. היש השם בקרבנו עם עין, שעוד לא הבנו לעומק את השאלה. אבל שמח פרשה זו למקרא זה לומר, תמיד אני ביניכם ומזומן לכל צורכיכם. ואתם אומרים, היש השם בקרבנו עם עין? בואו נבחין טוב מה אומר רש"י, ואנחנו מתחילים קצת להבין. סליחה, עם ישראל לא שואל, יש אלוהים? לא. עם ישראל שואל, היש השם בקרבנו? אתם יודעים מה זה בקרבנו? איך אומרים? בתוך הקישקס? בסדר? בקרבנו, איך אומר רש"י? תמיד אני ביניכם. אני ביניכם ממש. זאת שאלה שעוד עם ישראל צריך לברר. אנחנו נבין מה השאלה. אבל תראו איך רש"י ממשיך, אז למה מגיע עמלק? חייכם שהכלב בא ונושך אתכם, ואתם צועקים אליי ותדעו ניכן אני. תשמעו את המשל כמה הוא יפה. משל לאדם שהרכיב בנו על כתפו ויצא לדרך. שם את הילד על הכתפיים והולכים. היה אותו הבן רואה חפץ. הבן רואה ככה ממרומי הכתפיים של אבא איזה גלידה. והוא אומר, אבא, תול חפץ זה ותן לי. והוא נותן לו. וכן שנייה, וכן שלישית. תוך כדי שהם הולכים, וכל שנייה הילד הנודניק אומר, אבא, תן לי את זה, אבא, אני רוצה את זה, אני רוצה את זה, אני רוצה את זה. חוויה של כל הורה בגדול כשהוא נכנס לסופר עם הילד הקטן. בסדר? פתאום פגעו באדם אחד. אדם הולך מולם. אמר לו אותו הבן, הבן מסתכל על האדם הזה שהולך מולם ואומר, ראית את אבא?
מדהים. אמר לו אביו, אינך יודע איכן אני? ישליחו מעליו, ובא הכלב ונשכו. אז דבר ראשון אני אומר, אל תעשו את זה בבית. זה לא יתפרש היום טוב פוליטיקלי קורקט, חס וחלילה. אבל יש פה עכשיו מדרש מדהים. אומר רשי, אני כל הזמן ביניכם, ואתם שואלים אותי, היש השם בקרבנו? מה פירוש היש השם בקרבנו? ולמה אז מגיע המלאק? ומה פירוש שהמלאק הוא לא ירא אלוהים? השם בקרבנו, אני מבקש שנקרא את זה ממש ליטרלית. זה לא שיש השם בעולם. איך אמר בעל התניא? ונפש השנית היא חלק אלוקה ממעל ממש. האם אני מבין שהקדוש ברוך הוא נמצא בתוכי? עוד רגע ננסה להבין מה ההשלכה של הדבר הזה, וזאת השלכה מרחיקת לכת, וזאת עבודה יומיומית שכל יום צריך להשתדל לעבוד על העניין הזה. זה נקרא ידיעת השם במובן המשודרג של המילה. אפשר לדעת את השם. איך עם ישראל בהר הכרמל צועקים, השם הוא האלוקים, השם הוא האלוקים. אבל אליהו הנביא זה מפריע, כי הם לא יודעים שהשם בקרבנו. המלאק מנסה כל הזמן לטשטש את העניין שהשם בקרבנו. עוד רגע נבין מה בדיוק עושה המלאק, אבל תראו איך רשי אומר, חבר'ה, אתם חושבים שהנחשלים אחריך זה בעיה של עייפות פיזית? טעות. חסרי כוח, תראו את רשי, מחמת חטאם. החטא מחליש. יש פה מלחמה פסיכולוגית. המלחמה הפסיכולוגית היא, האם אני מתייאש אל החטא, או שאני מבין שבכל רגע נתון יש בי בתוכי חלק אלוקה ממעל ממש, כמו שאומר בעל התניא. השם הוא בקרבי, וכשאני נכנס לספק בעניין הזה, מופיע המלאק שהוא לא ירא אלוהים. אתם יודעים, יראת אלוקים, כמובן בפשט, ואני לא הולך להוציא את הפשט, יראת אלוקים יראה בא מהמילה פחד. ודאי, חשוב מאוד. אבל גם יראת אלוקים, מסבירים בחסידות, זה גם לראות. זה לראות את האלוקים בתוכך. אתה מסוגל לעשות את זה? איך יהיה כתוב שבוע הבא בפרשת יתרו, במתן תורה, במעמד הר סיני, וכל העם רואים את הכות. חז"ל ישר מהירים ואומרים, רואים את מה שאי אפשר לראות. רואים את הקולות, זה לראות את כל השם מדבר מתוכי. יקרא לזה רבי יהודה הלוי, בספרו החשוב, הכוזרי, הוא יקרא לזה העניין האלוהי. אלוקים מתעניין בתוכי. ההשלכה לזה, חברים, תהיה באמת באמת מרחיקה לכת. אנחנו מנסים בכלל לא לדבר עכשיו על איזה דמות פיגורה פיזית שנקראת עמלק, ואני עכשיו צריך להחריט אותו. כבר אמרנו, העידנה, אין לנו מצווים בזה. זה לא העניין. העניין הוא זכירה בפה ולא לשכוח בלב. שיש בתוכי עמלק, חז"ל אומרים עמלק גימטרי הספק, עמלק שכל הזמן מנסה להטיל בלבי ספק, אני יש בי אלוקות? או אולי לא? אתם יודעים מה ההשלכה של זה? היא מאוד פשוטה ומאוד חשובה. אם יש בי אלוקות, זה אומר שתמיד אני יכול לשוב אל דרך הישר. תמיד. זה אמונה מופלאה בכוחות האלוקיים שנמצאים בעצמי. זה הברכה שאנחנו מזכירים כל יום, אלוהי נשמה שנתת בי טהוריי. זה הכוונה, היש השם בקרבי, בלי ה' השאלה. יש השם בקרבי. לא קל לחיות בהכרה הזאת כל הזמן. כשהזוהר רוצה לתאר מה קורה עם עמלק, תשמעו מה הוא אומר, הוא לוקח את זה באמת לתובנה הרבה יותר נפשית. עמלק זה לאו דווקא המלחמה הפיזית, זאת מלחמה רוחנית של האדם עם עצמו שקורית בכל דור ודור.
ככה אומרת לנו התורה, מדור דור. תשמעו מה אומר הזוהר. אמר רבי יהודה, בכל דרה ודרה, בכל דרין דעתיין לאלמה, בכל דור ודור, בכל הדורות שעתידים לבוא, אצלנו, תשפ"ב, לית לך דר, דלית בהו מההו זר אבישה. אין לך דור שאין שם מאותו זרע מקולקל, נקרא לזה ככה. המלאק, ושוב, אל תחפשו אותם ברחוב. הוא נמצא עכשיו בתוכי, ומנסה לשאול, היש השם בקיר בחיים מים? ותראו את הזוהר. וקודשא בריחו, אגח בהו קרב. והקדוש ברוך הוא יוצא לקרב. איזה זוהר מיליטנטי. ושוב, אל תחשבו עכשיו על טנקים וארטילריה. יש פה מלחמה של ברור מהותי. האם יש בתוכי את הקודש ברוך הוא או לא? ועליי הוא כתיב, ועליהם, על העמלק הזה כתוב בתהילים, איתם וחטאים מן הארץ, ורשעים עוד אינם. ברכי נפשי את השם, הללויה. אנא מכם תזכרו את הפסוק הזה שהזוהר סיים לנו. אבל האמת היא כשמסתכלים ותראו את המדרש הבא, שאלנו מקודם, למה דווקא יהושע נבחר להילחם בעמלק? כי המלחמה היא על האם יש יראת אלוקים או אין יראת אלוקים. ותראו איזה יופי של מדרש. אתם יודעים מי האחרון שאמר על עצמו אני ירא אלוהים? שואל המדרש במקור 6, למה יהושע? אמר לו, זקנך, אומר משה ליהושע, אני אגיד לך למה אני בוחר אותך. למה לא דרך אגב אהרון? טוב, תגידו זקן. חור, מה שנקרא בעברית חור, לא פרייר. למה לא חור? למה דווקא יהושע? אמר לו משה, זקנך אמר, זקנך הכוונה היא הסבא שלך, או הסבא רבא, בסדר? הכוונה היא יוסף. זקנך אמר את האלוהים אני ירא. ובזה כתיב, ובעמלה כתוב, ולא ירא אלוהים. לכן אתה נבחרת, כי יבוא בן בנו שאמר את האלוהים אני ירא, ויפרע ממי שנאמר עליו, ולא ירא אלוהים. זה מדרש מדהים. אבל בוא רגע נחשוב על יוסף. מתי יוסף אומר את האלוהים אני ירא? יוסף אומר את האלוהים אני ירא כשהוא רואה את האחים שלו. הוא רואה את האחים שלו שמכרו אותו, שזרקו אותו לבור, וזה אחרי שהם גם רצו להרוג אותו. ויוסף מסתכל עליהם ואומר, יש לי יראת אלוהים. אני רואה בכם אלוקות. אני מאמין שאתם באמת יכולים לעשות תשובה שלמה. מאמין בזה באמונה שלמה. דרך אגב, האחים לא יאמינו בזה. כלפי עצמם, ובטח ובטח כלפי זה שיוסף מאמין שהם יכולים לשוב בתשובה שלמה, ולכן בסוף ספר בראשית הם יפנו לה ויגידו לו, הננו לך לעבדים. ויוסף יגיד להם, התחת אלוהים אני. אתם התבלבלתם? אתם לא מבינים שאני ירא אלוהים? אתם לא מבינים שאני עכשיו רואה בתוככם אלוקות, ואני מאמין בטוב שלכם? רב צדוק הכהן מלובלין אומר על הפרשה שלנו, תקשיבו איזה משפט, כשם שאדם מצווה להאמין בהשם יתברך, כך אדם מצווה להאמין בעצמו. ומסביר רב צדוק בעצמו, הכוונה היא שהשם יתברך נמצא בתוכי, יש בי חלק אלוקה. מי שבאמת עובד על זה, מובטחת לו אופטימיות תמידית. מובטח לו שהוא תמיד יאמין שהוא מסוגל לשוב לדרך הישר, כי זה הוא. זאת הפנימיות שלו. אני רוצה להסביר מה אמרתי, ואז בעזרת השם נלמד פסקה של הרב קוק. הזכרתי את זה בשיעור הקצר ששלחנו בערב שבת פרשת בו. יש שם דבר מופלא, לפני 3 ימים קראנו את הפרשה הזאת. ובפרשת בו אנחנו רואים את 3 המכות האחרונות. והרבה פעמים שאלנו, למה החכמים ראו לחלק בין 7 המכות הראשונות בפרשת וערה, לבין 3 המכות האחרות בפרשת בו, הרבה חושך מכת בכורות. ודבר נפלא שאפשר לראות, זה שבפרשת בו 3 המכות, הזכרנו את זה בשיעור הקצר, עסוקות במוטיב של החושך. גם במכת הארבה כתוב ותחשך הארץ. גם במכת חושך
יש חושך. גם מכת בכורות היא המכה היחידה שמופיעה, שהיא מופיעה וקורית בחצי הלילה. שאר המכות זה השכם בבוקר, והתייצב לפני פרעה. זה מופיע בדם, זה מופיע בכינים. הזמן, הטיימינג הוא במשך היום, במכת בכורות זה בלילה. והסיפור הוא שרגע לפני שעם ישראל יוצא ממצרים, הקדוש ברוך הוא אומר למשה, למען תספר באוזני בנך ובן בנך, וידעתם כי אני השם. וידעתם כי אני השם רוצה לומר, אתם צריכים לדעת מה זה הקדוש ברוך הוא. מה פירוש לדעת מה זה הקדוש ברוך הוא? להאמין שתמיד יש אור. והחושך הוא בסך הכל כיסוי של אור. אבל האור דולק תמיד. ובעולם שאנחנו חיים בו, בעולם ציני, בעולם מיואש, בעולם שהמחלה הנפשית הפוסה בכל העולם המערבי היא דיכאון, צריך להבין מה עושה לנו המלאק, שאומר לנו שאני לא רואה בך אלוקות. אתה בן אדם מלא מלא בחטאים, ומלא בתחרות, ומלא באגו, ומלא בקנאה, ומלא בכעס, וזהו. וזה מה שאתה. ופתאום יש עם שרוצה להגיד, לא נכון, אתה מלא באלוקות. אבל אני כועס, ואני מקנה, ואני בתחרות, ואני מלא באגו, ואני מדבר לשון הרע. זהו, עד כאן גמרתי את הוידוי שלי להיום. בסדר? אוקיי? כל זה, בסדר? אלה קליפות, אלה כיסויים. אתה תצטרך לא לשכוח גם במקומות האלה שאתה נחלשים, נחשלים, חלש, ואומר רש"י מחמת החטא. החטא מחליש את האדם. החטא משכנע את האדם שהוא לא טוב. זה צריך לזכור מה שעשה לי המלאק. אתם יודעים מתי הוא עשה לי את זה? לכמה דקות. מן הסתם הוא גם יפגוש אותי מחר. זה לזכור את זה בפה, זה לא לשכוח את זה בלב, ואין כיסאו של הקדוש ברוך הוא שלם ואין שמו שלם. כלומר, כל עוד לא הבנת שיש השם בקרבך, אז חסר פה משהו בגאולה. זה נקרא לדעת את השם המשודרג, אני קורא לזה. על זה ניבא הנביא, מלאה הארץ דעה את השם. כמים לים מכסים. הזוהר ציטט לנו פסוק מאוד מוכר, שאנחנו אומרים בברכי נפשי את השם, פרק ופד, פרק יפהפה בתהילים, והוא הזכיר הזוהר, על המלאק נאמר, איתמו חטאים מן הארץ ורשעים עוד אינם, ברכי נפשי את השם, הללויה. אז נבין מה זה איתמו חטאים, שדי, שאיתמו המלאקים האלו. בואו נראה כמה הגמרא במסכת ברכות מסבירה את זה בצורה אחרת, ונלמד פסקה יפהפייה של הרב זצ"ל, הרב קוק, על הסיפור שמופיע בגמרא על הפסוק הזה. אז אני משתף שוב, ובואו ניכנס לסיפור. סיפור מדהים. אומרת הגמרא במסכת ברכות בדף י', אנו בריוני דהבו בשביבותי דרבי מאיר. היו גנגסטרים, בריונים, מפיונרים, שגרו בשכנותו של רבי מאיר. דהבו כמצר ולי טובה. הם ציערו אותו הרבה. עשו רעש בלילות, צחקו עליו, אני לא יודע מה, לכו עם הדמיון שלכם, so far so good. הווה קבאי רבי מאיר רחמי עליו, כי איכי דלימותו. רבי מאיר התחנן וביקש מהקדוש ברוך הוא, די תיקח אותה מפה. לא יכול. אמרה לו ברוריה בביתו. אמרה לו ברוריה אשתו. תשמעו את הרבצן. מה ידעתך? למה אתה מתפלל שימותו? משום דכתיב איתמו חטאים מן הארץ? תשמעו איזה שאלה של ברוריה. מי כתיב חוטאים? חטאים כתיב. לא כתוב איתמו חוטאים הפרסונה מן הארץ. כתוב שהחטא צריך להיגמר מהארץ. באי רחמי עליו דלהדרו בתשובה. שמעתם את ברוריה? אתם חושבים שסתם קוראים לה ברוריה? ברוריה היא זאת שמבררת איפה הקדוש ברוך הוא נמצא כל הזמן. יש השם בקרבנו עם עין? שאלו את ברוריה. שמבררת שיש, יא. כל הזמן זה ברור
לא פשוט. זה ברור שכל אחד מאיתנו צריך לעשות כל רגע. שואל הרב קוק, מה בדיוק הייתה המחלוקת ביניהם? מה היה העניין שם בין רבי מאיר לאשתו? מה ברוריה הבינה שרבי מאיר לא הבין? ועוד נחזור לרבי מאיר. אומר הרב קוק, פסקה קצת ארוכה, אבל ממש, אני אומר לכם, חשבתי איכשהו ככה קצת לקצר, אבל אני לא רוצה לוותר פה על אף מילה. אומר הרב, דבר פשוט הוא, שהאדם הוא בעל בחירה חופשית, ואין מכריח אותו על צדקו ורשעו. איך אומרת הגמרא? כשבן אדם נולד, אז מחליטים בשמיים אם הוא יהיה עשיר, עני, אני יודע מה, אבל צדיק ורשע לא כאמר. זה בחירה חופשית. זה האדם בעל בחירה, הוא יחליט. אמנם, גם זה פשוט. שאם האדם חפץ בדרך צדקה, מסייעין אותו. מי שרוצה ללכת בדרך הטוב, אז בוודאי, קדוש ברוך הוא עוזר לו, אנשים טובים באמצע הדרך יעזרו לו, והוא בעזרת השם, בזכות הבחירה הנכונה שלו ללכת בדרך הישר, הוא יצליח. אבל פה רבי מאיר חשב את הדבר הבא. על כן חשב רבי מאיר, כיוון שאלה הבריונים היו נשחטים בתכלית, אותם אפיונרים היו באמת עם נפש מושחתת, הם בכלל לא רצו להיות טוב. הם נהנו מלהזיק. הבחירה שלהם הייתה כל הזמן ללכת בדרך רעה, ואינם פונים כלל אל חפץ הישרת דרכם. אתה רואה שאין בהם שום רצון וחפץ לתקן את דרכם. אמר רבי מאיר, איך תועיל תפילה לשנות את בחירתם? מה אני יכול לעזור כבר? די. זה עבוד. אוי ואבוי להגיד משפט כזה. משהו חוק כללי קבוע, שלא יכריח השם יתברך בחירת האדם, וזה יסוד כל התורה כולה. אומר רבי מאיר, מה, אני אלחם בבחירה החופשית שלהם? הרי היסוד של היהדות זה שיש בחירה חופשית, הם בחרו להיות רשעים. אז מה, אני אבקש שבכוח יעשו אותם טובים? זה נגד ההיגיון? הם החליטו להיות מאפיונרים. אמנם ברוריה השכילה, אבל עכשיו תשמעו את הרב בעצם. כי אין לך רשע בעולם. תשמעו איזה משפט שצריך לחזור עליו כל הזמן, ושוב, אל תחשבו על אנשים אחרים. אני מבקש, אני צבי, לקחת את המשפט הזה לעצמי. כי אין לך רשע בעולם שלא היה בוחר יותר ללכת בדרך טוב מדרך רע. שמעתם? כל אחד, בעומק, בפנימיות שלו, רוצה לבחור בטוב. זאת נקודת יסוד. למה אני אומר את זה? כי אני מבין שיש השם בקרבי. אחרת אי אפשר להבין את המשפט הזה. רק מי שיודעת לברר את יה, מסוגלת לומר משפט שאין לך רשע בעולם שלא היה בוחר יותר ללכת בדרך טוב מדרך רע, אלא שיצרו אונסו ומתאהו. על כן הוא אומלל והולך בדרכי רשע. אבל אין לך אדם שיהיה נשחט לגמרי, שלא יועיל לו חינוך הגון ותוכחת חוכמה ברב או במעט. אין שום מקרה שהסיפור הוא עבוד. על כן, תשמעו איזה משפטים, כל אחד פה יותר פצצה מהשני, על כן אין להתייאש. מי אתה שתתייאש מבני אדם? על כן אין להתייאש מלבקש רחמים שישובו לשמור אורחות צדק, גם הפושעים היותר גדולים. וזאת ההשקפה החודרת על רוממות ערך נפש האדם. למה? כי השאה אלוהים ישרה וטובה. זה נקרא, יש השם בקרבי, עם סימן קריאה. זה נקרא יראת אלוקים. אני רואה פה אלוקות. ואי אפשר שהאדם ישנה צורתה וטבעתו. אתה יודע מה בלתי אפשרי? לשנות את הטוב האלוקי. זה אי אפשר. גם המאפיונר הכי גדול, יש את הנקודה הפנימית. רבי נחמן נקרא לה נקודה טובה, ששם הוא פוגש את האלוקות. על כן, אומרת ברוריה, ייתכן לבקש רחמים על אומללים כאלה, כי על כל החולים שאינה יכולים לעזור לעצמם, עם כל חפצם להיעזר. זה לא נוגד את הבחירה החופשית, כי זה העומק של הבן אדם. והנה, לדעת הסוברים,
שנפש האדם היא רק הכנה לקנות נצחיות על ידי תאות טובות, מושכלות, מידות ומעשים טובים, מי שחושב שהאדם תלוי במעשים. זהו, אם הוא עושה טוב, סימן שהוא טוב. אם הוא לא עושה טוב, סימן שהוא לא טוב. אז אפשר להיות נפש נשחטת לגמרי. אז באמת, על פי הפילוסופיית חיים הזאת, יכול להיות בן אדם שהוא כבר רע והוא אבוד. מי אין דרך לבקש רחמים על התוותה. זולת בהיותו מעצמו משנה בחזקת היד, בחירתו והרגלו. אם הוא יחליט לשנות את המעשים שלו, יאללה, be my guest, ברוך הבא. אבל כל עוד לא, אז די, הנפש שלך מושחתת. אבל לפי הדעת הנכונה, שוב, הרבנית ברוריה, אבל לפי הדעת הנכונה, שהנפש היא עצם חי ונשגב. איזה עוצמות יש בנפש. חי הכוונה היא משהו נצחי, כי זה אלוקי. כאחד האישים העליונים היא עומדת בצורתה. צורה, בלשון הפילוסופית, בלשון הקבלית, זה המהות. ורק במקרה נפסדה ממקרי הגוף. החטא הוא מקרי, כמו שראינו לפני כמה חודשים בדברי המהר"ל. החטא הוא מקרי, אבל הנפש, הנשמה, אלוקית. יש השם בקרבך. וחפצה לעולם לעלות במעלות הצדק והמישרים, על כן ראוי להתפלל שהחטאים ישובו ולא יהיו עוד רשעים. ולכן מסביר הרב קוק, מסמיך דוד המלך את המשפט סיום, ברכי נפשי את השם. הנפש שלי מדברת אלוקות, וייתכן מה שיסמיך לזה בכתוב ברכי נפשי את השם, שתברך את השם על חלקה שבראה מאור החוכמה והיושר האלוהי. וכיוון שאני חלק אלוקה ממעל, כמו שאנחנו אומרים כל הזמן, עד שאי אפשר השחטתה לגמרי, באופן שאין אפשרות להיות תם ונאפס, כי אם החטאים, ואז ממילא לא יהיו עוד רשעים. ולא החוטאים, שהנפש הנבראת מאור העליון לא תיטום, ותחי עוד לנצח. איזה מחלוקת של רבי מאיר וברוריה. איזה עבודה לזכור את אשר עשה לך המלאק בדרך בצאתכם ממצרים. איך אני שמח שבזום רואים את עצמי, אז אני עושה לך ואני מתכוון עליי. עשה לך. האם יש השם בקרבנו עם עין? זאת שאלות שהרבה פעמים אני מתעורר לשאול את עצמי. אז זכור, ואל תשכח, אני חייב לסיים על רבי מאיר. בעזרת השם, לומדי הדף היומי, עוד חודש ילמדו מסכת חגיגה, מופיע שם סיפור מדהים. לרבי מאיר היה רב. לרב של רבי מאיר קראו אלישע בן אבויה. אלישע בן אבויה זורק הכל. כופר בעיקר. הוא עושה את זה גם בצורה פרובוקטיבית. הוא לוקח סוס בשבת ויוצא מתחום שבת. והוא מראה לכל העולם, די, הוא כבר הלך. זהו, הוא אבוד. ורבי מאיר אומר לו, רבי, חזור בך. אתם קוראים את הסיפור שם ואי אפשר לו לבכות. ואלישע בן אבויה אומר לרבי מאיר, עזוב, אבוד, אין סיכוי. אומר רבי מאיר, לא נכון, שובו בנים שובבים. אומר לו אלישע בן אבויה, תקשיב, אני עליתי לפרדס, שם הגמרא מביאה את כל הסיפור המופלא הזה שנקרא פרדס, שאנחנו צריכים להבין אותו. עליתי לפרדס ושמעתי מאחורי הפרגוד, שובו בנים שובבים, חוץ מאחר. אחר זה אלישע בן אבויה. די די, שמעתי, אני אומר לך, נו רשמית, רשמית, אני אומר לך, יש לי פרוטוקול. שם כבר בכיסא הכבוד אמרו שאין מקום לשוב בתשובה לי. כולם כן, לי לא. רבי מאיר לא עוזב את אלישע בן אבויה. איזה תלמיד רבי מאיר היה של אשתו. אומר המערשה, שואל המערשה ובזה אני עוצר, נו, רבי מאיר, אני לא מבין. זה לא שאנחנו בני אדם איבדנו בו אמון. ומעלה מאחורי הפרגוד כבר אמרו, די, אין, אבוד, אומר המערשה, מאחורי הפרגוד זה עוד לא המקום הכי גבוה. זה כבר היה כל כך אבוד, שאפילו מאחורי הפרגוד חשבו שזה אבוד. אבל למעלה, בנקודה הפנימית האלוקית, אין דבר כזה אבוד. ולכן גם אלישע בן אבויה היה צריך לשוב. אפילו אם יצא בת קול מהשמיים ותגיד, עזוב, אבוד לך, לא מאמין לבת קול. כי אין דבר כזה. כי אז זה אומר שהמלאק ניצח. כי אז זה אומר שכיסאו של הקדוש ברוך הוא לא שלם.
והאלוקות היא שלמות. אם כן, מצוות זכירת עמלק, אני חושב שבעיניי היא מצווה ממש יומיומית. לזכור ולא לשכוח שהקדוש ברוך הוא נמצא, לא רק שהוא נמצא, הוא בקרבי, הוא ממש ממש בקרבי. ואנחנו צריכים ללמוד מאותה צדקת, מברוריה, לברר כל הזמן איך הקדוש ברוך הוא נמצא בתוכנו. נעצור כאן, ערב טוב לכולם.